צהריים טובים. הזמן הזה משופע במועדים. מועדים מאוד מאוד חשובים ויסודיים שאי אפשר לעבור לידם בלי לעסוק בהם, בלי לברר אותם. ולכן אנחנו עוסקים היום לקראת יום ירושלים, באמת להגיע פנימה לדברים הפנימיים, המהותיים, מתוך כך, בעזרת השם, גם בשבת וכו', אנחנו גם נחווה את זה ברגליים, אבל בבית המדרש אנחנו קרואים לברר את הדברים. לגבי קדושת ירושלים והמקדש, אנחנו מוצאים פה דבר מאוד מעניין, שהרמב״ם מחדש פסיקה, אפשר לקרוא לה פסיקה מורכבת בנושא הזה. הרקע לדברים, כפי שמי שראה במקורות, אנחנו יודעים שיש מחלוקות בש"ס, יש מחלוקת גדולה בשאלה האם קדושה ראשונה קידשה לשעתה ולעתיד לבוא, או שמא היא קידשה רק לשעתה ולא קידשה לעתיד לבוא. זאת אומרת, בזמן יהושע נכנסו, עם ישראל נכנס לארץ, כבש את הארץ, הכיבוש הזה הוא קידש את הארץ על ידי הכיבוש הזה, וזה מה שנקרא גבול עולי מצרים, כן, בהגדרות, שעולי מצרים נכנסים וכובשים את המקום וחל הקדושה על הארץ. והשאלה הגדולה, האם הקדושה הזאת היא קדושה שמהרגע שהיא חלה בזמן הכניסה של יהושע, היא למעשה לא מפסיקה מכאן ועד, אפשר לומר, עד סוף כל הדורות, זאת אומרת, עד העתיד לבוא הקדושה הזאת הולכת, או שמא ברגע שגלינו מארצנו ובית ראשון נחרב, יחד עם ביטול הכיבוש והפקעת הריבונות של עם ישראל על הארץ, למעשה בטלה הקדושה מהארץ. בדבר הזה יש מחלוקת גדולה בכמה סוגיות בש"ס. אחת הסוגיות הבאנו פה, תלוי בזה דבר מאוד מעניין, כשעזרא עלה בבית שני, אז סופר שהוא עשה תהליך של הקרבת שתי תודות, שבעצם סימלו את קדושת המקום. בעצם זה האקט שבו התקדש המקום. והמשנה ובעקבותיה הגמרא מביאות מחלוקת מאוד מעניינת, הגמרא מביאה מחלוקת מאוד מאוד מעניינת, האם כדי לקדש את העיר ואת העזרה, כדי להכיל קדושה על העיר ירושלים או על העזרה, להוסיף בקדושה, בקדושת העזרה, האם צריך את כל הגורמים שכתובים במשנה, כמו מלך והורים ותומים ושתי תודות ושיר, האם צריך את כל הדברים האלה או מספיק אחד מהם? והמחלוקת הזאת תלויה במחלוקת האם הקדושה הראשונה קידשה לעתיד לבוא או לא. כי אם הקדושה הראשונה קידשה לשעתה ולא קידשה לעתיד לבוא, הרי שבזמן בית שני היה צריך לקדש את המקום מחדש, אבל הרי לא היה גם מלך, מלך לא היה בזמן עזרא, מי שמלך בארץ זה הפרסים, לא היה פה שלטון ישראל, רק אחר כך, אחרי 200 שנה, בזמן החשמונאים, שלטון ישראל לא היה, אורים ותומים גם לא היה. אז איך עזרא קידש? עזרא קידש כי מספיק תנאי אחד, לא צריך את כל הדברים, מספיק דבר אחד. זה למי שסובר שהקדושה לא קידשה לעתיד לבוא. אבל הרמב״ם אומר, קדושה ראשונה כן קידשה לעתיד לבוא, תכף נחזור לרמב״ם, ומה שעזרא עשה
באמת זה לא היה עוזר, אם הקדושה לא הייתה מקדשת לעתיד לבוא, היינו צריכים בכל אלו תנן, צריך את כל הגורמים, מלך והורים ותומים, צריך את הכל. למה זה קידש? כיוון שבכלל לא היה צורך בזה, כי באמת קדושה הראשונה בכלל לא בטלה, לכן ירושלים והמקדש כל הזמן קדושים. מה שעזרא עשה שתי תודות זה רק זיכרון באלמה, ולא באמת בשביל לקדש את המקום, כי בשביל לקדש את המקום היה צריך את כל הגורמים, ואין את כל הגורמים, אבל בכלל לא צריך אותם, כי למעשה הקדושה קידשה לעתיד לבוא. אבל אם נחזור לעניין שלנו, זה רק ככה קצת חומר רקע, לראות מאיפה אנחנו, אחת הסוגיות, מאיפה אנחנו מגיעים לנושא. לגופו של עניין, אז אם כן, מחלוקת גדולה בש"ס, האם קידשה לשעתה או לא קידשה, קידשה לעתיד לבוא או לא קידשה לעתיד לבוא. והנה הרמב״ם סותר את עצמו, לכאורה, בפסקים האלה, כיוון שלעניין ירושלים והמקדש, אומר הרמב״ם בצורה מפורשת, במקור שלוש, שקדושת ירושלים והמקדש קידשה לעתיד לבוא, ולא בטלה אף פעם. ולכן עזרא, כשהוא בא בבית שני, והוא עושה שם את התהליך הזה עם שתי התודות והשיר, הוא רק עושה את זה ככה למין איזה זכר באלמה שלא, כאילו לא עושים כלום וזה קדוש, צריך כביכול להראות איזה עניין, אז הוא עושה משהו ולא היה צריך את זה, כיוון שהקדושה קידשה לשעתה וקידשה לעתיד לבוא. אנחנו תכף נראה את שיטת הרייבט שחולק עליו. אבל נתרכז רגע בשיטת הרמב״ם. לעומת זאת בהלכות תרומות, כמו שראיתם פה במקור 4, אומר הרמב״ם, הפוך, אומר הרמב״ם, לא, קדושה ראשונה לעניין שביעית ותרומות ומעשרות שהם דוגמה למצוות התלויות בארץ, או שאולי הם דווקא המצוות האלה, כפי שתכף נראה. לעניין זה אומר הרמב״ם, קדושה ראשונה קידשה לשעתה ולא קידשה לעתיד לבוא. ובזמן שחרב את המקדש הראשון כל הקדושה בטלה, וארץ ישראל לא התחייבה בשביעית ותרומות ומעשרות לחלוטין. באו עולי בבל בראשות עזרא, נכנסים לארץ, הם לא כובשים את הארץ, הם מחזיקים בארץ. יש הבדל בין כיבוש לבין חזקה. חזקה זה התיישבות, בלי כיבוש, בלי, לא היה שלטון, לא היה מלך, אבל קיבלו רשות להתיישב. והתיישבו בין עכו לאשקלון, כידוע שזה מה שנקרא גבולות עולי בבל, התיישבו במקומות האלה, ואיפה שהתיישבו, החילו קדושה שנייה, שהיא קידשה גם לעתיד לבוא, אבל הקדושה הראשונה לא קידשה לעתיד לבוא, והיא פתלה לגמרי. ורק באו בעלייה השנייה, וקידשו חלק מהמקומות שהחזיקו בהם בעלייה השנייה, אותם קידשו, ויש מקומות אחרים שלא קידשו אותם. אז אם כן, פעם אחת הרמב״ם פוסק כך, פעם הוא פוסק כך, מה מביא את הרמב״ם לשנות במנהגו. אומר הרמב״ם, מסביר את זה על עצמו, אבל לא נותן לכאורה מקור מדויק. אנחנו נרצה להבין מאיפה הרמב״ם לוקח את שיטתו. אז במקור חמש, הרמב״ם אומר, בהלכת הדבר, הוא אומר, לפיכך מקריבים הקורבנות כולן, אף על פי שאין שם בית בנוי, ואוכלים קודשי קודשים בכל העזרה וכולי, אף על פי שאין שם חומות, שהקדושה הראשונה קידשה לשעתה וקידשה לעתיד לבוא. אז אם כן, עוד פעם חוזר הרמב״ם, קדושה הראשונה קידשה לעתיד לבוא, לכן אפשר להקריב קורבנות למרות שאין שם בית בנוי, וגם לאכול קודשי קודשים אחרי שמקריבים את הקורבנות, כי הקדושה קידשה לעתיד לבוא. מסביר הרמב״ם בעצמו בהלכת ה' ואומר, ולמה אני אומר במקדש וירושלים קדושה ראשונה קידשה לעתיד לבוא, ובקדושת שאר ישראל עניין שביעית תרומות ומעשרות וכיוצא בהם לא קידשה לעתיד לבוא, כפי שקדושת המקדש וירושלים פני השכינה, ושכינה אינה בטלה. הרי הוא אומר, והשמרותי את מקדשיכם, המחוכמים אף משוממים קדושתם הם עומדים, אבל חיוב הארץ בשביעית ומעשרות אינו אלא מפני שהוא כיבוש רבים, כיוון שניקח הארץ מידיהם, בטל הכיבוש, ונפטרה מן התורה ממעשרות ומשביעית, שהרי אינה מן ארץ ישראל. כיוון שעלה עזרא וקידשה, לא קידשה בכיבוש, אלא בחזקה שהחזיקו בה, ולפיכך כל מקום שהחזיקו עולי בבל ונתקדש בקדושת עזרא, הוא מקודש היום,
אף הפי שנלקח ממנו וחייו בשביעית ומעשרות על הדרך שבארון. אז אם כן אומר הרמב״ם, הוא לא מביא מקור, אבל הוא אומר סברה לחילוק. הוא אומר, למה חילקתי בין הפסקים? אז הוא אומר, אני אגיד לך למה. כי לעניין קדושת ירושלים והמקדש, הדבר שקובע זה, כיוון שזה מקום של השכינה, והשכינה לא בטלה אף פעם, אז לכן זה לא יכול להתבטל. כי השכינה זה לא דבר שיכול להתבטל, גם אם עם ישראל לא נמצא בארץ, בקדושתן הם עומדים, קראנו פרשת שבוע האחרונה, ושימותי אני את הארץ, אף הפי שהיא שוממת, בקדושתה היא עומדת. אבל לעניין מצוות התלויות בארץ כשביעית ומות ומעשרות, אומר הרמב״ם, זה לא קשור לשכינה, זה קשור לכיבוש, זה קשור לתפיסה המעשית שלנו בארץ ישראל. אז אם אנחנו, כל עוד אנחנו יושבים פה ותופסים פה, ואכן הקדושה קיימת, אז היא קיימת, אבל בית ראשון חרב, אז יחד איתו בטלה הריבונות של עם ישראל בארץ, אז אין. מה עשה את הקדושה? הכיבוש. בטל הכיבוש, בטלה הקדושה. עלה עזרה, יש קדושה חדשה. מאיפה נובעת הקדושה הזאת? לא מכיבוש, אלא מחזקה שהחזיקו בה. אז זה עוד פעם קדושה חדשה. הקדושה הזאת אפילו מחזיקה לעתיד לבוא, וזה נושא מעניין בפני עצמו. פעם דיברנו בו, עכשיו קצת יש פחות זמן להרחיב על העניין הזה, זה נושא מאוד מעניין, למה החזקה יותר גדולה מכיבוש? הרי בבית ראשון היה גם כיבוש וגם חזקה. וכשבטל הכיבוש, הכל בטל. בבית שני היה רק חזקה שהחזיקו, וזה מועיל לעתיד לבוא. זה דבר מאוד מעניין, הכוח הזה של חזקה, של חזקת התיישבות, יש לה בחינה מסוימת של כוח יותר גדול מכיבוש, וזה מחזיק לעתיד לבוא. אבל בוא נשים את זה רגע בסוגריים, למרות שזה, אני מציע ככה לחשוב על זה ונברר את הנקודה הזאת, אבל לענייננו נחזור לנקודה העיקרית. אז אם כן, הרמב"ם אומר לנו את הסברה של החילוק. זה תלוי בשכינה ולכן זה לא בטל, זה לא תלוי בשכינה, זה תלוי בפועל, באמת בחזקה, בהתיישבות, בכיבוש, וזה לפי המציאות. בטל הכיבוש, בטלה. חזרנו חזרה, יש קדושה מחדש. עד כאן, זה שיטת הרמב״ם. עד כאן, איזה הערות, שאלות, משהו, כן. לגבי מה שהחילוק של הרמב״ם עושה, טיפה קשה לי, כי יש גמרא שהיא חולקת על זה. ביום הבתת עמוד דד, כן? פורסמת שריש לקיש היה שוחה בנהר, ורבא ברבו אמן אותו שיט לו את ידו, אמר לו סיין לכו במי ברבל, שלא הייתי ממזרח. אז ההמשך שם, שהוא אומר כביכול שבגלל שהם נעלו כולם ביד חזקה, אז לא הייתה השראת שכינה בבית שני. אז ההמשך שרבי יוחנן אומר לו שזה לא הטעם, הטעם הוא בגלל שלא כבשו, שאנחנו לא כבשנו בבית שני, אז אין השראת שכינה במקדש. הוא אומר, יפת אלוהים נאפת וישכון בעולי שם, שאין השכינה שורה אלא בעולי שם. זאת אומרת שדווקא מכוח הכיבוש יש שכינה בבית המקדש, ואם אין כיבוש אז אין שכינה בבית המקדש. זה ככה רבי יוחנן, ודברים שפוסקים כרבי יוחנן, אז זאת אומרת לא רוצה להגיד ממש מצוין, אבל בגלל המשפט האחרון שאמרת, השאלה היא כמו מי פוסקים את ההלכה. אבל אני תכף אגיד את מה שאמרת עכשיו, אני בדיוק הולך תכף להגיד עוד כמה דקות שיש דעה כזאת, השאלה היא כמו מי הרמב״ם פסק. אז תזכור את זה, עוד כמה דקות אני אזכיר לכם, אפילו לא אומר עכשיו מה עומר אמר, כי תכף אני אחזור לזה ואז אני אגיד מה הוא אמר, ולמה זו נקודה נכונה, ושהיא לא סותרת את מה שאנחנו אומרים. עוד משהו שמישהו רוצה להעיר, לשאול, או להעיר, להוסיף. עד כאן. מה? בסדר? יפה. אז באמת, מה המקור לרמב״ם? אז הרמב״ם אמר סברה יפה, איתן חילוק יפה, אבל מה המקור שלו? עכשיו תגידו, אני שואל מה המקור שלו, מי עוד שואל מה המקור שלו? מה? הרעבד. הרעבד. כבר...
בלשון הישיבות, הרייבד. בלשון הישראלית המצויה החדשה, הרעבד, נכון? אז הרעבד, איך שהרמב״ם אומר את הדברים, אומר לו הרייבד, סברת עצמו היא זו. במילים אחרות, אם זה היה בסלנג שלנו, היינו אומרים, הוא מנפיץ. זאת אומרת, כאילו, מחליט, כאילו, מאיפה הבאת את זה? כאילו, המצאה, מאיפה ההמצאה הזו? באמת, צריך להבין, אמנם הרייבד אומר את זה רק על ענייני המקדש, שהרמב״ם כותב שקדושת המקדש לא בטלה, אבל עוד יותר, אחרי מה שראינו עכשיו, שהרמב״ם כביכול סותר את עצמו, והוא אומר, הוא מיישב לנו את הפסק שלו מבחינת סברה, אבל אומר הרייבד, מאיפה לקחת את זה? הוא מביא סוגיות שכתוב אחרת. הרייבד כותב, כתוב, נפול מחיצות. מה זה נפול מחיצות? ברגע שנפלו מחיצות המקדש, בטלה השכינה. או ביטוי אחר הוא מביא, אם אין מקדש, יירקב. זאת אומרת, ברגע שאין בית מקדש, אז אין קדושה. יירקב, זה נוגע לתרומות ומעשרות, לא משנה. כלומר, יש גמרות מפורשות לכאורה, שאומרות שבטלה השכינה, ולא, הקדושה הראשונה לא ממשיכה גם לעניין ירושלים. והרייבד עוד יותר מזה, הרייבד אומר, אם כבר אתה רוצה לחלק, תחלק הפוך. זה מדהים, הרייבד הזה מדהים, אומר, אם כבר אתה רוצה לחלק ביניהם, אז החילוק הוא הפוך. שקדושת ירושלים, אומר הרייבד, היא בטוח בטלה. כי הקדושה העתידית היא קדושה חדשה, שתכף נגיע לזה ברייבד, זה קדושה חדשה עליונה יותר, והיא לא המשך של הקודמת, ולכן הקדושה הראשונה בטלה. לעניין קדושת ארץ ישראל, שם יכול להיות, אפשר להגיד שלא, שהקדושה הראשונה לא בטלה, והיא ממשיכה לעתיד לבוא. אבל עוד פעם, הוא אומר, סברת עצמו היא זו, זאת אומרת, מה המקור לרמב״ם? וחייב להיות מקור, כי הרמב״ם לא כותב ישראלי, זאת אומרת, הוא לא באמת ממציא, כן? כשהרמב״ם כביכול ממציא, זאת אומרת, שהוא מחדש, לא ממציא, כן? שהוא מחדש משהו, אז הוא כותב ישראלי, זה כלל שאנחנו אומרים אותו הרבה פעמים ידוע. אבל כשהרמב״ם אומר את זה בלי זה, זאת אומרת שיש לו מקורות. וכאן יש דבר מאוד מעניין שהרב קוק, יש לו כידוע תשובה מאוד ארוכה בעניין הזה, במשפט כהן, סימן צד עקביו, אני ממליץ לכל אחד שיש לו קצת סבלנות וקצת כוח, לעבור פעם על התשובה הזאת אפילו ברפרוף, זה פשוט מדהים. זה מדהים רק בשביל להיפגש עם הרב קוק ככה באיזה מין שחייה כזאת בים של השס, זה פשוט כיף, זה כמו באמת, זה כמו לראות איזה מישהו ששוחה באיזה משהו חופשי, ככה זה לראות איך הוא רץ ומביא סוגיות מכל הכיוונים ודן בהם בנושא הזה של קדושת המקדש בירושלים. שורה תחתונה, אומר הרב קוק, שהרמב״ם לא לקח את הפסק הזה מגמרא אחת מסוימת, אלא ממכלול של סוגיות בכל הש"ס. שזה דבר מדהים, זה דבר מיוחד מאוד, שבאמת צריך להיות הרב קוק כדי להגיד אותו, אבל לעניות דעתי הבלתי בלתי קובעת, זה נראה פה, זה נראה מאוד אמיתי. כן, בישונו של הרב, בטח ראיתם את זה במקור 6, הוא אומר, אני אקרא כמה שורות רק מהלשון שלו, אומר, אמנם עיקר יסודות של הרמב״ם, לחלה בין קדושת הארץ שבטלה לקדושת המקדש שלא בטלה, איננו בא מכוח איזו סוגיה מיוחדת, שהיינו יכולים לפרש איזה פירוש מרווח או דחוק, אלא מתוך כללות הרבה משניות וברייתות וסוגיות בבבלי וירושלמי בתוספתא, שהרי בכל כך הרבה מקומות אנחנו מוצאים שלגבי תרומות ומעשרות בטלה קדושת הארץ, כמו שאמרו, תרומה בזמן הזה דרבנן וסוגיות ירושלמי וכן הרבה משניות וברייתות שאומרות שקדושת המקדש בירושלים לא בטלה. ולפיכך, מבלי להיכנס לדחוקים ולהגיד שהסוגיות המורות על קדושת המקדש שלא בטלה הם דווקא על המאן דאמר הזה, קבע הרמב״ם את החילוק בין קדושת המקדש
לקדושת הארץ, ואף על פי שדרך המסע ומתן בסוגיות ומסכת מגילה ושבועות לא נראה כן, כי הן מקשרות הסוגיות ההדדי, כך היא תמיד דרכו של הרמב״ם, שמה שנראה ממסע ומתן של סוגיות, הוא נדחה מכוח מה שמפורש בסוגיות ארוכות ופשוטות. דבר מדהים, אתם שומעים מה הוא אומר? הוא אומר הרמב״ם, אגב הרמב״ם אומר את זה בפירוש, בהקדמה למשנה תורה, תמיד כדאי לראות את ההקדמות של הרמב״ם, זה נורא חשוב ונורא גם נעים, כי זה לא קשה ולא ארוך. הקדמה לספר המצוות, הקדמה ליד החזקה, הקדמות נעימות כאלה. הרמב״ם אומר, אני אפסוק לפעמים מ-10 סוגיות שונות. ככה אומר הרמב״ם. את הפסק שלי, אם קשה לך מאיזו סוגיה מסוימת אחת פרטית, אל תסיק לי פה מסקנות שאני טועה ולא הבנתי את הסוגיה ואני לא מבין מה קורה פה. תסתכל, תכיר את כל השס, משימה קצת, כן, קצת קשה, תכיר את כל השס, תסתכל הסתכלות מרחבית, ואז תראה מאיפה. ואל תשכח שיש בבלי, ירושלמי, תוספת, מכילת וכו' וכו'. אומר הרב קוק, כאן זה דוגמה. יש במקומות ספציפיים בשס שבאמת לא מתאים למה שפסק הרמב״ם. כמו שהוא אומר, יש סוגיה במגילה ובשבועות, סוגיות דומות, ששם קושרים בין ירושלים ושאר ארץ ישראל ומדברים על אותם מושגים שקדושה קידשה לשעתה או לא קידשה. אומר הרמב״ם, הרמב״ם דחה את הסוגיות האלה מפני מה? מפני עשרות סוגיות אחרות. כשהוא מסתכל ככה במבט כללי, פורס את כל המקורות התנאיים והמוראים בעניין הזה, יוצא לרמב״ם המסקנה הבאה, שברוב הסוגיות רואים שקדושת ירושלים לא בטלה, וברוב הסוגיות רואים שקדושת שאר ארץ ישראל כן בטלה. ומזה הגיע הרמב״ם לסברה, לא הפוך. תראו מה אומר הרב קוק בסוף. אלא שאם עצם סברת החילוק בין קדושת המקדש לקדושת הארץ לא הייתה פשוטה לו, אפשר שהיה מדחיק ליישב באופן אחר את הסוגיות הסותרות. אבל כיוון שהחילוק הזה שמיישב את רוב הסוגיות בעניין קדושת הארץ וקדושת המקדש, מסתבר הוא בעיקר יסודו ומתאים אל הפסוקים של דברי הנביאים שיחסו קדושת עולם לבית מקדשנו ולירושלים עיר הקודש. הרי זה נקבע בשיטתו המיוסדת ומוסברת בעיקרי תורה. דבר נפלא ביותר. כיוון שהסברה מאוד מאוד אמיתית בעניין הזה. ופה, אגב, הרב קוק בתשובה הזאת, מי שיעיין שם, פורס גם את התנ"ך, פורס את התנ"ך כספר הגלוי, מביא המון פסוקים מהתנ"ך שבהם רואים שקדושת ירושלים והמקדש היא קדושה נצחית. אז זה מתחיל מהתנ"ך, וזה ממשיך עם המון המון סוגיות בשס, שכמו שראינו, שרוב הסוגיות זה הכיוון שלהם, וזה מתאים עם הסברה, שזה מפני השכינה, וזה מפני הכיבוש, אמר הרמב״ם. אם כן, זה כנראה האמת, זה כנראה הדבר הנכון, ולכן הרמב״ם אומר, ולמה אני אומר כך, ואני אומר כך, הוא אומר לנו את הסברה, הרב קוק מוסיף, ואומר לנו בעצם מה המקור. המקור הוא לא אחד מסוים, אלא הוא עשרות מקורות שמהם רואים את העניין הזה, שהן מתגברות על מעט מקורות שסותרים את הפסק הזה. רק לגבי העניין של הרוב והמיעוט, כן? גם ברמב״ם עצמו וגם מדברי הרב קוק, נראה שזה פחות עניין של רוב ומיעוט, אלא העניין של מה שהרמב״ם אומר של סוגיה במקומה וסוגיה שאינה במקומה. זאת אומרת שפה פשוט שהסוגיה מדברת בעניין קדושת ארץ ישראל היא פוסקת X, ופה זה היה גבור חיים מדברת על קדושת ארץ ישראל, ויכול להיות ששם יש לימוד, כי הוא פחות מתעסק בלהתחיל. עוד חיזוק, כן, עוד. כן, אתה צודק, עוד משהו, ולא רק עניין של זה, לא רק עניין מספרי. הרב אומר את זה פה פשוטות וארוכות, הוא מתכוון, זה בדיוק העניין. כן, זה לא רק עניין של הכמות של הסוגיות, זה גם עניין של איפה הסוגיות, האם הסוגיה נמצאת במקום שבו זה עיקר הנושא, או שדרך אגב עוסקים בנושא הזה, אבל בהחלט יש גם מקום לכמות. עד כאן? בסדר? אם משהו ככה צריך, נחזור. יפה. אבל עוד לא גמרנו.
אנחנו רוצים ללכת עוד יותר פנימה, כן. אנחנו רוצים ללכת עוד יותר פנימה, עוד יותר ביסודיות, ולהבין באמת את שורשי המחלוקת הזאת של קדושה ראשונה, קדשה לשעתה או לא קדשה לעתיד לבוא, ואת עומק פסק הרמב״ם בעניין. ולצורך זה, נסביר יסוד אחד מאוד פשוט, שאנחנו מזכירים אותו המון והמון שיעורים, הוא כל הזמן חוזר, והוא היסוד הבא. נגיד אותו קודם כל בעל פה, אחר כך יש איזה מקור אחד שנראה אותו בפנים, אבל כן. אפשר לתת לסיכום הרב, עד כאן מה הרמב״ם סובר? כן. קדושה לשעתה? סיכום עד כאן, הרמב״ם פוסק שקדושת המקדש בירושלים קדשה לשעתה ולעתיד לבוא. קדשה לשעתה, הכוונה היא בכיבוש ראשון של יהושע, משם והלאה לאורך כל ההיסטוריה לא בטלה הקדושה מירושלים, כי זה מפני השכינה והשכינה לא בטלה. לעניין שביעית ותרומות ומעשרות, הרמב״ם פוסק קדושת יהושע בטלה עם חורבן בית ראשון וגלות ראשונה, בזמן עזרא עלו חזרה, קידשו את המקום מחדש, והקדושה השנייה היא קידשה לעתיד לבוא, הקדושה הראשונה לא קידשה לעתיד לבוא והיא בטלה עם החורבן. זאת אומרת הרמב״ם למעשה נקרא לזה כביכול סותר את עצמו, כי בשס לכאורה זה אותה מחלוקת, קדושה הראשונה קידשה לעתיד לבוא או לא קידשה לעתיד לבוא. בא הרמב״ם ומחלק לעניין המקדש בירושלים, כן קידשה לעתיד לבוא, לעניין שאר ארץ ישראל, שביעית תרומות ומעשרות, לא קידשה לעתיד לבוא. אמרנו, למה? אומר הרב קוק, לא למה, אלא מה המקור לזה? רוב הסוגיות בשס ככה הם מראות. מה הסברה לזה? הרמב״ם כותב בעצמו, זה מפני השכינה וזה מפני הכיבוש, ואת זה תכף נסביר יותר, כן. רק במקומות שהם ישבו בהם, כאילו אחרי שעלו עזרה בכל השאלה, רק במקומות שהם כן. יכולה להיות קדושה? כן. למה? כאילו הרמב״ם כתב כאן שהניחו את המקומות שהחזיקו בהם עולי מצרים ולא... כן, זה תקנה, זה תקנה שהם עשו מדי רבנן, באמת צפונה לאקו ודרומה לאשקלון אין קדושה, כי לא החזיקו שם. בגלל שהם דאגו לעניים בשביעית, אז הם עשו איזושהי תקנה שכביכול השביעית נוהגת שם, מתקנת חכמים, כדי שהעניים יוכלו לקבל משם דברים. אבל מעיקר הדין, אין שם קדושה, ודאי לא מהתורה, כי זה לפי החזקה שהחזיקו, ולכן זה תלוי איפה התיישבו ואיפה לא התיישבו. ולא הייתה התיישבות בבית שני, לא הייתה התיישבות מדרום לאשקלון ומצפון לעכו. יפה. אז אם כן, אמרנו, בוא נסביר את היסוד שעל זה נבנה כל העניין. קדושת ארץ ישראל בנויה משני קדושות, משני מהלכים. ותמיד צריך לברר בכל דבר שעוסקים, ברגע שיודעים את היסוד הזה, זה מאוד מקל על כל ההבנה של כל הנושאים האלה, בכל מקום שעוסקים בהם. יש בארץ ישראל מה שנקרא קדושה עצמית. קדושה עצמית זה אומר שיש קדושה בעצם המקום הזה, הרמב״ם פה קרא לזה שכינה, שכינה זה רמה מאוד גבוהה של הקדושה העצמית, אבל יש קדושה עצמית בכלל בארץ ישראל. בארץ ישראל, ברגע שהקדוש ברוך הוא בחר בארץ ישראל, מהרגע שהארץ הזאת נבחרה, מאותו רגע המקום הזה הוא מקום שיש לו קדושה. ותמיד הראיה שתמיד אני אומר, הדבר הכי ברור והכי פשוט לעניין הזה, זה שלאורך כל ההיסטוריה יש מצווה לעלות ולהתיישב בארץ ישראל, כי ארץ ישראל קדושה. ארץ ישראל קדושה, ולהרבה דינים הקדושה הזאת יש לה משמעות לאורך כל ההיסטוריה, וזה לא בטל אף פעם. כמו המצווה לגור בארץ ישראל ולא עלינו להיקבר בארץ ישראל, וכן על זה הדרך. זאת הקדושה העצמית שיש בארץ, ובוודאי שיש אותה במקדש ובירושלים, כי שם יש עוד יותר, יש רמה גבוהה של שכינה. יש קדושה שנייה, שהיא קדושה שהיא תוצאה של הקניין. קדושה בפועל, זה קדושה שהיא תוצאה שכיוון שאנחנו עכשיו מחזיקים במקום, החזקה שלנו את המקום יוצרת
דינים של קדושה במקום. אם מישהו רוצה בשביל לזכור את זה ככה קל, אז אפשר להגדיר את זה בצורה הבאה. יש ארץ ישראל ויש ארץ של ישראל. עוד פעם אני חוזר. יש, אני יכול לקרוא לארץ ישראל, ארץ ישראל, לא ארץ של עם ישראל, אלא ארץ ישראל. כלומר, יש את המקום הזה, את השטח הזה, את האדמה הזאת שנקראת ארץ ישראל, והקדוש ברוך הוא החליט לקדש את המקום הזה. את ארץ ישראל, יש לה קדושה עצמית. ויש בארץ ישראל בחינה שהיא ארץ של עם ישראל. זאת אומרת, המילה ישראל לא תתייחס לארץ, אלא תתייחס לעם. ארץ של עם ישראל. זאת אומרת שעם ישראל כבש אותה, שעם ישראל מחזיק בה, שעם ישראל יש לו בה קניין. אלה שני חלקים, שני יסודות שבעצם ביחד בונים את קדושת הארץ. בא הרמב״ם ואמר את הדבר הבא. לעניין שביעית ותרומות ומעשרות, באופן מיוחד, ותשימו לב שהרמב״ם מדגיש את המצוות האלה, כיוון שבהם באופן ברור הדבר שקובע זה האם הארץ היא של ישראל או, לא, או שהיא לא ארץ של ישראל. זאת אומרת, האם הארץ הזאת עכשיו בפועל, קניינית, מוחזקת או מוכבשת, נכבשה, תחת עם ישראל, ועם ישראל בפועל מחזיק בה וכובש בה, או לא. זה מה שקובע לעניין המצוות האלה. אבל, לעניין מצוות אחרות בארץ ישראל. תגידו אתם דוגמה מתוך הדף מקורות, אני שותה מים בינתיים. דוגמה אחת של, חוץ ממה שאמרתי שהמצווה לגור בארץ ישראל. עוד משהו אחד, שגם כאשר כבשו עולי בבל, הגבול שהמשיך לקבוע זה היה הגבול של ארץ ישראל המורחבת. חוץ מלהיקבר בה ולגור בה. לסמוך חכמים. מה? לסמוך חכמים. מה עם מלך? לא יודע, עכשיו כל דבר צריך לבדוק. הבאתי דוגמה אחת, תראו במקור שמונה, תראו במקור שמונה, אומר הרמב״ם, בהלכות סנהדרין, כל ארץ ישראל שהחזיקו בה עולי מצרים ראויה לשמיכה. שמיכה זה כמובן, הכוונה היא שמיכת זקנים, שזה משהו שיכול להיות רק בארץ ישראל. אומר הרדב"ז על הרמב״ם, אף על פי שלא החזיקו עולי בבל, אף אגב דענה כארץ ישראל לעניין מה? לעניין תרומות ומעשרות ולקצת דברים, לא יודע מה הוא מתכוון, לעניין מינוי סמוכים, הכל הוא ארץ ישראל. וכן לעניין הדר בארץ ישראל והנקבר בה ולשאר קדושת ארץ ישראל דינם שווה, כבר העריך בזה בספר כפתור בפרח. אומר הרדב"ז, בואו נשים לב שלא נתבלבל. גם כאשר אנחנו אומרים שעזרה בא וקידש והקדושה בטלה, למה הקדושה בטלה? כי הכיבוש בטל. אם לא כובשים אז לא מחזיקים, לא קונים את הארץ. איך קונים? איך קנו את הארץ זה בית ראשון? על ידי הכיבוש. כיבוש זה קניין. זה קניין, קניין ממש. כלומר, זה, ברגע שכובשים, המקום הזה נהיה שייך לעם הזה מבחינה קניינית. ושיקירו את זה גם בבית דין הבינלאומי באג. עוד מעט הם, בעזרת השם, יתוקן העולם, מלכות שדי, אז גם הם יבינו איך צריך להגדיר קניינים של עם ישראל בארצו. אבל ודאי שמבחינה הלכתית זה הגדר. הארץ היא מובטחת לנו, כבשנו אותה, היא כרגע תחת ידינו. בטל הכיבוש, בטלה הקדושה. לעניין מה? לעניין שביעי, תרומות, מעשרות, זה בטל. אבל לעניין שאר קדושת ארץ ישראל, גם כשאף אחד לא גר פה, צריך לבוא לגור פה. גם כשעזרה עלה וקידש רק בין אשקלון לבין אקו, עדיין למינוי זקנים, כמו שהוא מביא פה, לעניין לדור בארץ ישראל ולעוד דברים, עולי מצרים זה הקובע, עולי מצרים זה מבית ראשון. זאת אומרת, קדושת ארץ ישראל מפני הקדושה העצמית של הארץ לא בטלה לעולם. ובוודאי קדושת ירושלים והמקדש היא מפני השכינה, שזה מעלה עוד יותר גבוהה של קדושה עצמית. זאת אומרת, זה לא סתם קדושה עצמית, יש קדושה במקום, אלא כל
כל הפסוקים בתנ״ך, כמו שהרב קוק מביא, ממלכים, ששלמה המלך בונה את המקדש, וההבטחות של הקדוש ברוך הוא, זה, אני אשרה את הקדושה פה לעולם. אני לא תולה את זה בשום דבר מעשי. אני לא תולה את זה בקניין. הקדוש ברוך הוא אומר לשלמה המלך, אני, המקום הזה עכשיו, אתה בונה פה את המקדש, אתה מקדש אותו, והשכינה תהיה פה לעולם. גם אם יגלו מפה, זה לא יעשה שום דבר. יהיה מדרגות, יש מדרגות, בית שני, יש דברים שלא היו בו, הורים ותומים, יש דברים שלא היו בו. אבל עצם השכינה באופן כללי, עצם הקדושה של המקום, לא, היא לא תלויה בכיבוש. היא לא התחילה מהכיבוש, והיא לא נגמרת כתוצאה מזה שאין כיבוש. אלא היא, ברגע שהיא התחילה, היא לא פסקה, כי היא תלויה בדבר עליון. היא תלויה בדבר שלא תלוי בדברים מהמציאות. והיסוד הזה הוא מפורש, ולא נעריך בו עכשיו, היסוד הזה הוא מפורש בספרי שהבאנו פה, שהספרי בפירוש אומר, ודיברנו על זה כמה פעמים, שאם כובשים חלקים שהם מחוץ לארץ ישראל, אז מה ינהג שם? נגיד כבשנו את כל ארץ ישראל, ועכשיו אנחנו הולכים, כובשים איזה שטח מסעודיה, אנחנו צריכים ככה עוד קצת איזה הרחבה, אין לנו מספיק מקום, כבשנו עוד שטח. מה ינהג שם מכל המצוות התלויות בארץ? תרומות ומעשרות ושביעית. למה? כי במה הם תלויים? בישראל. בקניין של ישראל. עכשיו, ברגע שהארץ הזאת עכשיו, כרגע, מוגדרת ארץ של ישראל, אז ינהגו בה המצוות האלה. אבל יהיה מצווה לגור שם? לא. יהיה אפשר לסמוך שם סמוכים? לא. למה? כי אין שם הקדושה עצמית. זה לא ארץ שהובטחה לנו ב... יש שאלה עכשיו לגבי הארץ שהובטחה לאברהם, מהפרט עד זה, צריך לדון, אבל גבולות עולי מצרים הפשוטים, ודאי הם מנחל מצרים עד לבוא חמת, מה שמעבר לזה, לא ינהג שם בפשטות, אי אפשר לסמוך שם סמוכים. זאת אומרת, יש חילוק ברור בין קדושה קניינית לקדושה עצמית. ועכשיו נבין מה בעצם אמר פה הרמב״ם, ופה אני אתחבר לשאלה שלך. כי אם אנחנו הולכים עם הכיוון הזה, אז בעצם אנחנו מבינים שהמחלוקת שמופיעה בשס, האם קדושה ראשונה קידשה לשעתה וקידשה לעתיד לבוא? באופן פשוט המחלוקת היא כזאת. מאן דאמר אחד אומר, כל הקדושה היא קדושה עצמית, ולכן היא לא מתבטלת אף פעם, היא הולכת לאורך כל הדורות. והמאן דאמר שאומר שקדושה ראשונה קידשה לשעתה ולא קידשה לעתיד לבוא, הוא סובר שגם קדושת המקדש בירושלים, מכוח מה היא באה? אם היא בטלה, אז מכוח מה היא באה? מכוח הכיבוש. מכוח הכיבוש. הרי ודבי מקורות, הרי ודאמר, הנה כתוב, אם אין מקדש ירקב. כתוב, נפלו מחיצות. אין עכשיו, נפלו מחיצות. נכון. יש מי שסובר ככה, יש מי שסובר שכל הקדושה, גם של ירושלים, מאיפה היא באה? היא באה מכוח הכיבוש. מכוח זה של ארץ של ישראל. ברגע שזה בטל, אז זה הכל בטל. ומי שאומר קדושה ראשונה, קידשה לשעתה וקידשה לעתיד לבוא, הוא אומר לא, זה קדושה עצמית, וזה לא בטל, ויש מי שסובר ככה גם בשאר ארץ ישראל, גם בשביל תמות ומעשרות, שהכל זה מכוח הקדושה העצמית, והכל לא בטל, כי זה קדושה עצמית. ופה בא הרמב״ם, וזה הכוח הנפלא של הרמב״ם, כמו שאני חוזר למה שאמרנו קודם, ומחלק ואומר, הוא אומר, אני רואה ברוב הפסוקים בשס, בתנ״ך, וברוב המשניות והמקורות התנאיים, אני רואה שההתייחסות לעניין ירושלים והמקדש, היא התייחסות שאומרת שזה קדושה שלא בטלה. אבל ההתייחסות לעניין שביעית תומות ומעשרות, זה התייחסות שאומרת שזה כן בטל. ואז אני בא, אומר הרמב״ם, אני עושה את החילוק, ואני אומר, אכן יש חילוק, זה לא משהו שהולך או שהכל בטל, או שהכל לא בטל. זה, בשתי סוגיות יש את זה, כמו שהוא אומר, במגילה ובשבועות, יש שם שתי סוגיות שמחברות את זה ישיר לגמרי, ואז אתה צריך לפסוק בשניהם אותו הדבר, או שהכל מכוח כיבוש, או שהכל מכוח הקדושה העצמית.
אבל אומר הרמב״ם, אני רואה שברוב המקורות בש"ס, אני רואה שקדושת ירושלים היא מכוח הקדושה העצמית. אז אם כן, לגבי זה אני אומר, קדושה ראשונה קידשה לשעתה, וקידשה גם לעתיד לבוא. כמו גם לעוד מצוות שכמו שאמרנו, לדור בארץ ישראל, זה לא תלוי, מה, זה לא משנה אם יש בארץ גויים, יהודים. הרמב״ן אומר, ראינו ערב יום העצמאות, למדנו את, את זה, הרמב״ן אומר, תמיד יש מצווה לגור בארץ ישראל. זה הכשר מצווה, אחר כך עם ישראל יהיה גדול, ואז המצווה תהיה שלמה, גם יהיה כיבוש, אבל לדור בארץ ישראל, מפני קדושת המקום, הרמב״ם פוסק, לעולם ידור אדם בארץ ישראל, לא חילק בין מקומות, בעיר שרובה גויים, לך תגור בתוך עזה, רק תחזור חי, אבל תגור איפה שאתה יכול. צריך חובה לגור, כי קדושת ארץ ישראל לא פסקה. אבל עניין שביעית ומות ומעשרות, ברוב הסוגיות בש"ס רואים שזה באמת דבר שהוא תלוי, הוא תלוי קניין. אז זה באמת בטל. מה? זה נראה כאילו שזה לא... זה בטל בגלל שהכיבוש בטל. ברגע ש... אני רוצה שכאילו לפי הסברה של הרמב״ם, שזה פעם קדושה עצמית, ופעם זה קדושה של כיבוש, אז תחליט. כן, תלוי, תלוי לעניין כאילו, מה. יוצא שהוא כאילו מלביש את, את המצוות, יוצא שכאילו לא, הוא מלביש את מצוות תרומת ומעשרות על, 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 על זה שזה לא עצמי, אלא זה כיבוש. כן, הוא לא מלביש, אלא אומר, זה מה שהוא רואה ב, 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 בחז"ל. כן, אבל רק את המצווה הספציפית הזאת. מצוות האלה... רק את המצווה הספציפית הזאת. כן, כן, הוא אומר. הוא אומר, תראה, תראה לאורך, לאורך הדרך בש"ס, תמיד שמדברים על שביעית תרומות ומעשרות, תמיד מחפשים את השאלה האם יש קניין או אין קניין. הכיבוש בטל? בטל. חזרנו, החזקנו, חזר. זאת אומרת, זה תלוי, זה תלוי בקניין בפועל. הוא לא, לא ממציא את זה, הוא רואה את זה מחז"ל. זאת אומרת, באמת יש חילוק, כי שתי הקדושות האלה קיימות, השאלה היא מה לעניין מה. ומה שאמרת קודם, אני חוזר למה שאמרת קודם, מאוד יכול להיות שזה כמו מי שזובר, שגם קדושת ירושלים והמקדש היא בגלל הכיבוש. ואז שבטל הכיבוש, אז בטלה הקדושה. אבל מרוב הסוגיות לא רואים ככה. מכיוון שמרוב הסוגיות לא רואים ככה, אז הרמב״ם פוסק, כמו, כמו שאמרנו, כמו, רוב ה, כמו המקורות הכלליים. כן. אם אפשר להוסיף בנושא הזה, אני חושב שהסוגיה הזאת, מה שהרב עכשיו הציג, זה יכול להתקשר מאוד לעניין של תשמישי קדושה ותשמישי מצווה. שידוע שתשמישי מצווה נזרקים ותשמישי קדושה נגנזים. זאת אומרת שכשהרמב"ם מדבר על תרומות ומעשרות, אז הארץ היא בבחינת תשמיש מצווה למצוות תרומות ומעשרות. ולכן כשפוקע כביכול המצווה, פוקע הקדושה מאותו תשמיש. אבל כשירושלים היא כביכול מקום לשכינת השם, שמדגיש את זה ששכינה... שמיש קדושה. כן, שזה בגלל השכינה, שזה כמו תשמישי קדושה, ששם יש הזכרת השם, שזה כביכול השכינה, ולכן גם אחרי שכביכול פקעה השכינה עצמה, אז הקדושה נשארת במקום. יפה. תשמישי קדושה שנכנזים. כן, בהחלט. זה אמירה שיכולה בהחלט להתחבר ולהסתדר עם העניין. עוד חמש דקות, סוגיה מרתקת שבאמת רק, אני רק לא יכול, תמיד שאני עוסק בזה אני לא יכול לא לעסוק בה, וזה אמרנו, הרייבד הרי חולק על הרמב״ם ואומר שקדושת ירושלים והמקדש יש מצב לומר שהיא כן פסקה, אחר כך הוא אומר בכלל אפשר אולי להגיד שדווקא לעניין שאר ארץ ישראל זה לא פסק, הוא מאוד מתלבט, מתחבט בעניין, ואז הוא מסיים את ההלכה ואומר כך, נגלה לי מסוד השם ליראיו. זה דבר מאוד מאוד מעניין שחוזר ברייבד בעוד מקומות, הבאנו פה עוד שני מקורות, מי שהספיק להגיע עד מקור 11, אז ראה רייבד גם בהלכות סוכה וגם רייבד בהלכות מטעמי משכב ומושב, הרייבד כותב, ומקום הניחו לי מן השמיים וברוך השם אשר גילה סודו ליראיו. זאת אומרת, יש ברייבד קו כזה של פסיקה על פי הסוד. ופה כמובן יש שאלה מאוד גדולה, כי אנחנו יודעים שהרייבד לא השיג על הרמב״ם, כשהרמב״ם כותב בהלכות יסודי התורה, שלא פוסקים על פי, לא בשמיים היא, כן, כולם מכירים, תנורו של הכנאי, הרמב״ם גם בהקדמה למשנה, גם בהלכות יסודי התורה, מי שלא מכיר, דחוף להכיר, דברים שהם באמת
נכסי צום ברזל כפשוטו ממש, כל אחד חייב להכיר אותם. אז אם כן, הרמב״ם ידוע בצורה מאוד חדה וברורה וקיצונית, אומרת, לא בשמיים, אנחנו לא פוסקים על פי כל מיני סודות ודברים, אין דבר כזה. הרמב״ם כותב, אם יהיו פה 1,000 נביאים, ופה יהיו 1,001 חכמים, אנחנו נפסוק על פי 1,001 חכמים. למה? כי הנביא פה יש לו כוח של חכם, ואחרי רבים לעתות, אנחנו נפסוק על פי החכמים, ולא על פי הנביאים. נביא זה מדרגה רוחנית, זה לא קשור לפסיקת הלכה. מה סובר הרייבד? הרי הרייבד לא חולק על הרמב״ם שם בהלכות יסודי התורה, ככה מביאים המפרשים, אם הוא היה חולק עליו ואומר, לא, אפשר לפסוק מהשמיים, אני אומר, טוב, הוא חולק, הרייבד הוא לא כותל קנים באגם, כמו שאומרים, אבל הוא לא חולק עליו, זאת אומרת, הוא מסכים עם העיקרון הזה, ובכל זאת, אנחנו מוצאים בכמה וכמה הלכות, כמו כאן, שהרייבד אומר, כך נגלה לי מסוד השם ליראה. צריך לומר, וכך בכיוון הזה כותב רב צבי יהודה בגאות שלו למשפט כהן, שהרייבד לא היה פוסק על פי סוד, ככה מלכתחילה נכנס לסוגיה ופוסק על פי סוד. תשימו לב שהרייבד מתחיל עם סברות הלכתיות, מביא מקורות, יש איזשהו ספק מסוים, ועכשיו בתוך הספק הזה של לאיפה לנטות יותר, יש לי מקורות לפה ויש לי מקורות לשם, בעניין הזה יש מקום על פי כיוון רוחני. זה לא סוד במובן הזה שפתאום נגלה לו איזה חלום מהשמיים, כמו שוט מן השמיים שנגלה לו בחלום, זה קשור גם לתפילין של רבנו תם, שלומדים פה זה ידוע שיש שוט מן השמיים, שנגלה לו, זה לא שנגלה לו פה משהו בחלום, אלא יש כיוון רוחני, והרב קוק מסביר אותו על פי הקבלה. מי שראה כאן במקורות במקור 10, אז הרב קוק, אכן עצם דברי הסוד הזה של הרמב״ם נראים ומכוונים לסוד המקובלים. והוא מביא פה את הרמק עם מושגים שאנחנו לא כל כך מבינים אותם, איזה הערה הייתה בבית ראשון, ואיזה הערה של ספירה, איזה ספירות היו בבית שני, ובסופו של דבר, על כל פנים, כותב, מביא הרב קוק, אלא שגורמים אחרים, השורה הרביעית, גרמו שנתגברו החיצוניים וגרמו הגלות. אבל הבית השני היה בהערת המלכות, אחרי שירדו האורות ממעלתם. וזו המידה נקראת בחינת שעה ואינה בחינת עולם. בעתיד לבוא, בזמן הגאולה, תהיה ההנהגה מאור החכמה המאיר בבינה, מאור הכתר, ותעלה בזה על ההנהגת ההערה שבימי שלמה, שהייתה במדרגת החוכמה בהערת הבינה, ולא בהערת הכתר. זאת אומרת, אומר הרב קוק, איזשהו חשבון עמוק של המקובלים, שיש בקבלה איזה מהלך כזה שאפשר להבין אותו, שהוא מתאים למה שאומר הרייבד, שבית ראשון תהיה בו איזו הערה מסוימת, אחר כך היא תתבטל, כמובן בגלל ההבנות, כמו שהוא אומר, זה גרם את הגלות, ואז יש איזו ירידה, ואז יש איזו הפסקה, איזו הפסקה בהערה הזאת, ואז מגיע בית שלישי ובונה מדרגה יותר גבוהה ממה שהיה בבית ראשון. עוד יותר גבוהה בבית ראשון, זאת אומרת, כביכול ההפסקה הזאת היא נצרכת. זאת אומרת, צריך שתהיה קדושה ראשונה, הקדושה הזאת צריכה להיפסק בשלב מסוים, כביכול כדי לאפשר בניית מדרגה חדשה, ואז מגיע בית שלישי, בעזרת השם בקרוב ממש, והוא בית שהוא יותר גדול מהבית הראשון. דווקא בגלל שהייתה הפסקה, זה מאפשר לבנות משהו יותר גבוה מהבית הראשון. זאת אומרת, לרייבד, זה לא שהוא פסק על פי הסוד, אלא הוא ראה את הרמב״ם, הוא הכיר את המקורות של הרמב״ם. מצד שני הוא הביא מקורות אחרים, אין מקדש ירקב, יש צדדים אחרים, הוא מתלבט בעניין. תוך שהוא מתלבט בעניין, פתאום בא הסוד ומזכיר לו כביכול איזשהו כיוון רוחני, שמעורר אותו לעשות נטייה הלכתית יותר בכיוון הזה, ולכן הרייבד אומר, לפיכך הנכנס שם עכשיו אין בו קרת. רב קוק אומר על זה, כי ככה הרייבד מסיים את ההשגה שם, כך נגל למצוד השם ליראיו, לפיכך הנכנס אתה שם אין בו קרת. זאת אומרת, א' לא ברור שאומר שמותר להיכנס, רק אומר מי שנכנס אין בו קרת, והרב קוק גם טוען שהרייבד בעצם מסופק בכל העניין הזה ודן בדברים של הרייבד, אבל רק
הנקודה הזאת חשובה להבין שהרייבד לא באמת פוסק ככה במנותק מהסוד, אלא רק מתי שהסוד מתחבר לאיזשהו הערות הלכתיות, מאוד מאוד מקורות הלכתיים, מאוד מאוד יסודיים, שהם מתחזקים ומקבלים חיזוק מתורת הסוד שמתאימה לעניין הזה. בנושא אחר לגמרי, שגם כן הזמן כבר לא מאפשר, אבל מי שראה את ההסבר של הרמב״ם בעצמו, שהרמב״ם אומר, אם הקדושה לא פסקה מהמקדש, אז לכאורה בוא ניכנס לשם, יש שם הקדושה, ולכאורה היה מתאים דווקא שאנחנו, יש שם הקדושה, מביא הרב קוק יסוד מאוד מאוד מעניין. האמת היא שזה יסוד מעניין בחיים בכלל, הרבה דברים בחיים דווקא שאנחנו רוצים להעריך אותם, אנחנו קצת מתרחקים מהם. אפילו אם אפשר לומר דוגמה הכי פשוטה מהחיים שאנחנו מכירים אותה בענייני זוגיות, ידוע שחלק מהקדושה של הזוגיות והעומק שלה והקשר והגעגוע והערכה היא דווקא נבנית מהמרחק, כן? המרחק הזה שיש שלפעמים זוג צריך כביכול, לפחות מבחינה פיזית, להיפרד לימים מסוימים, לשבועות מסוימים, בתקופה מסוימת, יוצרת איזושהי הערכה, איזשהו פתאום המרחק יוצר געגוע והבנה והסתכלות מבחוץ על הדבר הזה, והרמב״ם מביא, הרב קוק מביא לזה עוד ראיות מדברים אחרים, הזכרת שם השם, הזכרת שם השם זה מדרגה מאוד גבוהה, מאוד זה, ודווקא בגלל זה צריך להיזהר מזה, כי זה משהו, דווקא בגלל שהוא כל כך גבוה להזכיר את שם השם, אז צריך כדי באמת להבין מה זה הדבר הזה, הוא לא פשוט, והוא נאסר בצורה, בתנאים מסוימים, ורק בתנאים מיוחדים, בבית המקדש, במקומות מסוימים, אפשר להזכיר אותו, ולא כל אחד יכול להזכיר אותו. זאת אומרת, קדושת המקום היא כל כך גדולה וגבוהה, שדווקא בגלל זה נוצרו כל דיני המרחק, שמירת המקדש, והאיסור להיכנס לשם בטומאה, ובתנאים מסוימים, כל הזמן, גם כשהמקדש בנו, יש שם כל הזמן מערכת של כניסה ויציאה, שולחים את הטמאים מחוץ למחנה, 1, 2, 3, תלוי באיזה רמה של טומאה, לא כל אחד נכנס, לא בכל מצב, לא בכל זמן, הכל תלוי כדי לא לאבד את הרגישות לעומקו של המקום ולגדולתו של המקום. אנחנו צריכים מבחינתנו באמת לא לאבד את הרגישות לקדושת המקום בגלל שכביכול אנחנו לא נמצאים בתוך תוכו. אז על זה כבר נשפכו קורסים רבים, וגם דובר על זה לא פעם בבית המדרש גם שלנו, ובטח נמשיך גם לדבר על זה, שיש את הסוגיה, יש כאלה אומרים, בוא נרגיש את הר הבית קצת, לפחות נעלה, נלך מסביב, נרגיש משהו ככה מהקרבה הזאת, זה יחבר אותנו לזה. זה אמירה אחת שברור שיש בה, יש בה, יש בה אמת, מבחינת באמת הרצון להתקרב, לפחות עד כמה שאפשר, כדי להרגיש את הגעגוע, את הרצון, את הקרבה ואת ההבנה של מה שחסר לנו, ובאמת מוטלת האחריות על מי שלא להתקשר למקום, גם אם הוא לא עושה את זה פיזית, אבל ברור שמבחינה רוחנית אנחנו צריכים להיות שם ולחלום על המקום הזה ולרצות בו שבמהרה בזאת השם בקרוב ייבנה. יש שאלה כמובן גדולה ויסודית, איפה האנרגיות שלנו מושקעות. אני פחות מרגיש מבחינה לגמרי אישית שלי ואולי זה גם קצת איזושהי אמירה של איזושהי הכוונה, שבלי שום ספק אנחנו את רוב האנרגיות שלנו, אני חושב, צריכים להפנות כלפי החיבור של עם ישראל לקודש בכלל, כי להרגיש את קדושת בית המקדש אי אפשר להרגיש אם אתה לא מחובר בכלל לקודש, אם אתה לא מחובר לארץ ישראל בכללותה, אם אתה לא מחובר לעם ישראל בכללותו, לכנסת ישראל, אתה לא מחובר לתורה,
הדברים האלה מאפשרים להרגיש קודש, מאפשרים להרגיש מה זה תפילה, להרגיש, להרגיש משהו, איזו חוויה מסוימת והבנה מסוימת כזאת ואחרת של קודש, שמתוך כך יתעורר הצמאון לדרגות יותר גבוהות של קודש. וכיוון שירושלים לא תיבנה עד שיחשפו אליה תכלית הכוסף, לא קבוצה קטנה, קבוצת האיחוד קטנה, אלא כלל ישראל, לכן כנראה עיקר תפיסתנו בבית המדרש, אנחנו לא פוסלים דברים אחרים, וחלילה לא עושים מזה, כאילו מי שמרגיש טוב עם זה שהוא עולה וזה עושה לו מבחינה רוחנית, אישית, זה מרומם אותו, ולפי ההגבלות ההלכתיות, אז כמובן בסדר גמור, מי אנחנו שנגיד לו לא לעשות את זה, אנחנו מדברים על הכוונה כללית, עקרונית, שלהפך, בצורה חיובית, שכמה שיותר אנרגיות שלנו נשקיע בלחבר את עצמנו אל הקודש, ומתוך כך לחבר כמה שיותר מסביבותינו אל הקודש, ומתוך כך עם ישראל, כשהוא יעשה טיולים שנתיים, תבדקו בבתי ספר לא חילוניים, גם דתיים, ממלכתיים דתיים ברמות כאלה שונות ואחרות שעולים לירושלים, כמה ממגיעים לכותל. לכותל. וכמה הולכים לבית המקדש, בית המקדש העליון, כן? בית המשפט העליון, ורבין, וכולי וכולי, כי זה ירושלים, צריך חלק גדול מהאנשים. אז התפקיד שלנו זה באמת ליצור עלייה לירושלים ולהיות בה ולעורר אליה, ולעורר לא רק לירושלים ולא רק לכותל, אלא למה שמאחוריו, אבל באמת מתוך תפיסה כללית ועשייה כללית, וזה שבפועל אי אפשר כרגע להיכנס, זה איזשהו מהלך אלוקי שבעזרת השם בקרוב ממש הוא ישתנה ונזכה לעלות פנימה לגמרי, בשמחה, קריב קורבנות וכל השם.